דמעות של התרגשות. הוא כבר איתנו, לא? אבירם דהרי, ראש עיריית קריית גת, בוקר טוב. כן, כן. בוקר טוב, חג שמח, תמיד איתכם, ברוך השם. חג שמח, הכל בסדר. הודו לשם כי טוב, כי לעולם חסדו. בחג הזה, זהו, שותים לשוכרה בחג הזה? אני אומר, אם המתנגדת הראשית שלנו, הכתבת שלכם, שכל פיפס מנסה לעשות, כל עכבר מנסה להפוך אותו לפיל, נאלצה להודות גם היא שהכל מצוין, כן, למופת. ברוך שמו. אז מה יש לי להוסיף? זה הזמן לשתות לחיים. אגב, באמת, שותים בחג הזה משהו? כי היא אמרה מישהו שתה לשוכרה כדי להרבב, כן, אתה יודע, בין חרדים לבין... לא, שמתי דבר מעניין. מה? תראה, להבדיל מכתבים אחרים, שהם פרו העירייה, וכל הכבוד, אפילו אם סוגרים בית ספר באשדוד, ואם אין שירותים בשדרות, אין דלת בשירותים, לא נורא, זה דבר קטן, וזה נכון, זה באמת דבר קטן. אז איך אומרים, אנחנו צריכים להתמודד לא רק עם המערכת ועם המציאות, ועם התפתחות העיר המדהימה, שעלייה של 20% בתושבים, עלייה של 20% בכמות גני הילדים, משהו מדהים קורה בקריית גת. יפה. אז גם צריכים להתמודד עם... אז בוא נדבר לגופו של... לפעמים צריך, אבל אתה יודע, להציף את התקלות. בדיוק, יום חג ובילה מאתגרת אותך, ואתה יודע, ואנחנו עיתונות שבאה גם לא לבקר בשביל לבקר, אלא כדי לתקן. בוא, עזוב, זה לא... בוא לא נעשה מזה דיון עכשיו. בוא, אבל אבירם, את הוויכוח ביניכם בוא נשאיר לזמן אחר. לא שמעתי שום דבר, לא שמעתי שום נתון על קריית גת. לא, בוא נדבר רגע על בית ספר רבין, יכול להיות שהדוברות שלך לא הביאה לה גם, כחלק מהסכסוך. מה אתה אומר? טוב, בוא נעבור על אבירם, יום חג היום, בוא תספר לנו מה הנתונים. ראש עיריית קריית גת, אבירם דהרי, יש לך את הנתונים לומר לנו הבוקר הזה של פתיחת שנת הלימודים? אנחנו, ברוך השם, הכל נפתח, ברוך השם, ללא תקלות מיוחדות. כמה תלמידים אבל? או שגם אתה לא יודע את המספר. אותם 200 ילדים שרק אתמול אחר הצהריים דיווחתם, פתאום נמצא להם מקום. מה, אתה מאמין בזה? וואו, איזה יופי. נהדר. אתמול משעה 6 בערב עד 12 בלילה נמצא פתרון ל-200 ילד. בואו רק... תחשבו קצת על עצמכם, תחשבו על הדיווחים שאתם נותנים, תחשבו על רמת האמינות. הייתה בעיה והיא תוקנה. אתה יכול רק להסביר לנו, אבירם, אתה מוכן להתייחס לעניין החרדים מסלונים בבית ספר רבין, למה בכלל, מאיפה המחשבה לשלב, להכניס אותם שם? כן, זה, נו, בבקשה. אז בוא נדבר קצת על תיכון רבין. שמעתי שגם באשדוד סוגרים בית ספר, אבל לא שמעתי שעשו כל כך הרבה בעיות. אתה כנראה לא מקשיב לנו מספיק. כן, אתה לא מאזין לנו, ואנחנו צריכים לדאוג למי אתה מאזין, כי עשינו על התיכון באשקלון, באשדוד לפחות 5 כתבות, ועלו מרואיינים. אני אומר, אין מה לעשות. כשיש מעבר של תושבים מאזור לאזור בעיר, וזה קורה כל הזמן, בכל הערים, זה מה שנקרא התחדשות עירונית, זה א' ב'. אבל למה אתם לא אומרים להורים, למה זה צריך לבוא להם בהפתעה באישון ליל, פתאום הם מגלים קרוונים באמצע בית ספר? או שאולי בגלל שהיית בחול לא ידעת על זה בכלל. בוא נאמר שהשטח הזה הוא כבר לא שטח רבין, כן? כבר לא שטח רבין, הוא ינותק, הוא נמצא בקצה, בפינה שאף תלמיד לא דרך בה שנים רבות. במקום שנסגור בית הספר השנה, נענינו לבקשת ההורים. משלמים על זה כל תושבי קריית גת הרבה מאוד כסף, אבל נענינו לבקשת ההורים, ונתנו להם עוד 2 עם הסכם שאומר שכשיבנה בית הספר בקרמי גת, נסגור בית הספר. מה תעשו לגבי צו המניעה? שאלה האחרונה ברשותך, מר דהרי, מה תעשו עם צו המניעה שהוצא לכם אתמול בית המשפט? איך אומרים? סבנו מצווי מניעה שמחזיקים מעמד 24 שעות, 48 שעות, הקרוונים יונחו שם, כי אני לא מדמיין מה היה אם היה ילד חילוני, לא היה לו מקום ללמוד, אני לא יודע אם היה מסתפק בכלל בקרוון. בפועל, מה שהיה צריך להיות, זה שבית הספר הזה היה צריך לעבור לאותם ילדים שאין להם איפה ללמוד. אנחנו נמשיך להסתפק בדברים האלה. לכל הילדים בבית ספר רבין יש מקום בבית ספר שלעון, וישאר לי מקום לעוד בית ספר. אבירם דהרי, ראש עיריית קריית גת. אנחנו נהנינו
כן, בוא נשים נקודה, כמו שאומר. לבקשת ההורים, תראה עד כמה... ואתה אומר, הקרוונים הונחו, כל תלמידי קריית גת מצאו את מקומם. בוא נצל את יום החג הזה, להגיד לך חג שמח לך, לתלמידים, להורים ולכל... רק חשוב לציין שהצו מניעה ניתן במעמד צד אחד, כי הם לא שמעו אותנו בכלל, היום ישמעו אותנו. אנחנו כמובן נעקוב ונדווח ונשמח לדבר איתך יותר גם בהזדמנויות אחרות. כן, ותבוא איתי לגזור את הסרט. ראש עיריית קריית גת אבירם דהרי, אנחנו רוצים מאוד להודות לך על השיחה הזו. אנחנו נגיע יחד עם בילאל לוטן.